ליגת הטרשטוק רד פאטל של העונה. אלירן עטר מול אירן לוי. אני שפר צהוב, להתעסק איתי זה לא כדאי. אלי רנה תרבי, שאולי שמעת עליו. אני הכוכב של תל אביב, חלוץ שלה ביוקר. סקנו כמוך, אני אוכל לארוחת בוקר. אתה כבד, אתה איתי, אתה לא מדגדג לי את השקל. תגיד, אתה בכלל שחקן כדורגל? אז קום מהרצפה ותפסיק לעשות פה דרמה, כי אצלך בטוח זה ייגמר או באדום או בשוואמה. תקשיב טוב טוב טוב, הסיפור שלך נגמר. רק תמה להתעסק עם האוהדים של ביתר. אתה אף שכונתי ירושלים אימפריה, בית אחת ממני, גומר לך את הקריירה. מה קרה אלירן? אתה נראה קצת חיוור. אולי תבוא לטדי, ספר לאוהדים את מה שאתה אומר. רק אם אתה בא, תתרחק מהשירותים, כי עם פרצוף יפה כמוך, חבל על הפנים. וואו, ממש הפחדת אותי. ספר לי עוד בדיחה שאני אצחק, או פשוט תראה לי תלוש משכורת מגד המק. אתה כל הזמן נדפק, מורחק, נזרק, כישלון מובהק, אני מאכיל אותך אבק, נגמר המשחק. אתה מתקרב לאדמה, ירושלים מלחמה, אש אש מטורן, נו מה הוא סיכופיה. אז תקשור את הנעליים ותכין את הקרח, או אולי במקומך הייתי בורח.